הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים קט עד קי"א, שהוא מספר 37. אנחנו ממשיכים את הנושא שהתחלנו אתמול, קריאת שמע וציצית, הוא תפילין ורצועות. אתמול ראינו את השאלות ששאל הראי הממנה, היו מספר שאלות. שאל פרשות סתומות ופתוחות, למה? למה שיעור האורך של הציצית הוא חורבה? שתקנו אורך כל ציצית יוטבט אצבעות בגודל, דיינו יוטבט גודלין. למה מצוות תחלת בציצית, תודה. שליש גדיל ושני שלישים. למה בין קשר לקשר שבציצית צריך רווח כמלוא גודל? למה כל חוליה וחוליה תהיה משולשת? דיינו שלוש כריכות. תפילין, למה הם במוח? ולמה הם כנגד הלב? למה לא כנגד איברים אחרים? מה מיוחד באיברים הללו שעליהם שמים את הציצית ושיעור הרצועות? למה הם בהוד עד הלב ובימין והנצח של התפילין היא עד למטה, עד הטבור. ברצועה של יד, למה כורכים שלוש כריכות באצבע? האמצעית שנקראת אמה. אז את השאלות האלה הוא שאל, ואתה, הוא בא לענות עליהם לאט לאט. ראש צדי זין. אלא ודאי, בגד חשוב לאו יהיו, אלא שלוש על שלוש לכל סיטרה. אינון טריסה. לקבל דה בגדי לבן ודה בגדי זהב, דלת בגדי לבן ודלת בגדי זהב ודלת בגדי כהן הדיוט. בסדר דברכת כהן הדיוט, קרמית, אל תהיה ברכת הדיוט קלה בעיניך. שליש גדיל, שני שלישי ענף, דהיו תחלת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הוא משיב, הוא משיב לנו על השאלה, למה שיעור אורך הציצית ורוחבה שתקנו אורך כל הציצית הוא יוטבט אצבעות בגודל, יוטבט גודלים. אומר, משיב, ודאי, בגד חשוב אינו, אלא אם כן יש לו שלוש על שלוש לכל צד. מדלת צדדים, אז שלוש מכל צד, כפול ארבע צדדים, יוצא יוטבט. והם, היו"ד בית האלה, הם כנגד ד' בגדי לבן, שהם כנגד זעיר אנפין, שהוא סוד ד' אותיות הוויה, וד' בגדי זהב, שהם כנגד המלכות, שהוא סוד ד' אותיות ענה, וד' בגדי הדיות, שהוא סוד מתת. שזה בגדים יותר פשוטים. אז זה לדלת סוגי הבגדים. דלת, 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 יחד י' ב' שמצד ברכת כהן הדיוט רומזים אל תהה ברכת הדיוט קלה בעיניך. ולפיכך, עכשיו עונה למה מצוות תכלת היא שליש גודל. ולפיכך התכלת שליש גדיל, דיינו מקולה, שמחורך על הציצית י' ג' חוליות. להיותו כנגד ד' בגדי לבן שהוא זעיר אנפין, שהוא השורש, ושני שליש, שלישים ענף, שצריך להיות נתלה כמו ענפים באילן. פירוש. מיושב בזה למה אורך הציצית י' ב' גודלים? שזו שאלה אחת. כי הוא כנגד י' ב' מיני בגדים. בגדי לבן, שהם ד' זירן פנו, בגדי זהב, שהם ד' דמלכות. בגדי כהן הדיוט, שהם ד' דמתת. גם מיושב, עוד קושיה,
למה? התחלת עם שליש גדיל ובית שלישי ענף. למה? כי שליש הגדיל זה שמסובבים איתו, כנגד בגדי הלבן שהוא דלת הזירמפי, שהוא השורש. ובית שלישי מנף, אם כנגד חד בגדים דמלכות, דלת דמלכות ודלת דמתת, יחד עם חד, שהם ענפיו של זירמפי. ולמה המדידה היא בגודלין ולא בשאר אצבעות? מפרש לפנינו בהמשך, בעוד שין א', למה מודדים בגודל, למה לא זרתות, למה לא עמות? מה זה אומר לנו כל זה? הוא עוד לא אומר. עושה לנו חשבון כדי להסביר לנו שתי בחינות אלו. רש צדיק ח'. עוד רש צדיק ח'. וכל חוליה משולשת וכל משולש מסתרא דקדושה, הדאור דכתיב קדושה לך ישלשו. וישראל של ישעיה בגין דבשלושים על כולו, דציצית מסיטרה דעמודה, דאמצעיתה, דיות תליטה לאבן. וכל דבר משולש לקי וו ליוד למד יוד. כל תיבה משולשת מסיטרוי. חוליה כלילה מתלת כריחות משולשים. דה שכינת קדושה לך ישלשו. והיא משולשת בעמודה דאמצעיתה, כליל תלת ענפי אבהן. דאינון שין מן שבת. שכינתה בת יחידה, חוליה תכלת שבציצית. וכל חוליה צריכה להיות משולשת מגימל, דהיינו מגימל כריחות, שהוא מטעם, כי כל משולש הוא מצד הקדושה, שסוד גימל קווים, זה שכתוב, קדושה לך ישלשו, וישראל הוא שלישייה, דהיינו מחולקים לשלוש, כהנים לווים וישראלים, כמו שאמרנו, בקדושה לך ישלשו, הם גם שלוש, וגם עם ישראל מתחלקים לשלוש. כהן לוי וישראל, כדי להכניע את השלישים דסית רחה, שנאמר בהם ושלישים על כולו. כציצית, הוא מצד עמוד האמצעי שהוא תפארת. שהוא שלישי, תפארת הוא שלישי לאבות. איך מדדת? כי האבות הם חגת, חסד גבורה תפארת, וכל דבר משולש, שורשו הוא שם עין בית תיבות, המתחיל וו יוד למד יוד. כנ"ל בשלח. בסוד הפסוקים וישא ויבוא וית, שכל תיבה, כל שם, כל שורש הוא משולש, שלוקחים אות מכל אחד מהפסוקים האלה, כשבכל פסוק יש עין בית אותיות. יוצא שמשלושת הפסוקים האלה יש לנו עין בית שמות, שכל שם יש בו שלוש אותיות. אז גם את עין בית תיבות הוא מדבר על קדושה שיש בשמות הללו. שכל תיבה משולשת בו מגימל אותיות. מצידו, החוליה כלול מגימל כריכות משולשות. והחוליה היא השכינה. שהוא סוד קדושה לך ישלש. והיא משולשת בעמוד האמצעי. כי מקבלת מעמוד האמצעי גימל קווים שבו. ועל כן היא כלולה מגימל ענפי אבות, השכינה. דהיינו, לא מהאבות עצמם שהם חגת, אלא מענפי אבות. הענף של החגת, הענפים של החגת, הם הנהי. אז היא כלולה, דהיינו מנהי שהם ענפי חגת הנקראים אבות. והם, האבות האלה, הם שין מן שבת. שיש בה שלושה ראשים בשין, שהוא סוד נהי, בת מן שבת, רומזת על השכינה שהיא בת יחידה, והוא סוד חוליה,
והוא סוד תכלת שבציצית. הרבה מאוד, הרבה מאוד סודות יש פה. אני צריך לחכות לפירוש של בעל הסולם בעמוד קופיות כדי להבין קצת יותר. עוד רש צדיקת. עוד רש צדיקת. זכאה גופה דאחי יהיו ראשים, ושכינתה וקדושה בריחו, על כנפי דמצווה, ראשים ברצועה דהיו תפילה דיד, בתלת כריכות באצבע צרדה דהי כגבלה דחוליה. כריכה בתלת כריכות באצבע ראשים בקשר דתפילין, כליל בטרין כשרין סלקין 15 משולשין, תרן בקישרה חד. אשרי הגוף, שכך הוא רשום בשכינה והקדוש ברוך הוא על כנפי מצווה, דהיינו, ביוד ג' חוליות שבמצווה ציצית. ורשום ברצועה של תפילה של יד על אצבע האמצעית בג' כריכות. שהיא, מה שכרוכים בתפילין, את האצבע בג' כריכות, אומרים, אז צריך לעולם וכן הלאה. שהיא כמו החוליה, כוחה בג' כריכות על האצבע, שהוא גם כן כנגד ג' קווים, כמו בחוליה דציצית. והם י' ג' חוליות. ורשום בקשר של תפילין, הכולל בית קשרים. והם י' ג' חוליות. שוב, נצחה י' ד' לא, צריך להיות י' ג' כן, תראה לי רגע. אז יש נוסחים שכתוב פה גם י' ד' יכול להיות. ורשום בקשר של תפילין הכולל בית קשרים, קשר זה תפילה של יד וקשר של תפילה של ראש, שהם גם כן משולש. ועולים 15 משולשים. כי שני קשרים בקשר אחד נחשבים למשולש. ועל כן, הם י' כ' משולשים, פירוש. זה צריך להיות שם י' ג', גם לפי הפירוש. פירוש, י' ג' חוליות שבציצית. הם י' ג' משולשים. ואם משולש אחד של רצועה של יד על אצבע אמצעית, הם י' ד' משולשים. ואם משולש שבקשר של תפילין, הכולל בית קשרים בתוכו, שהוא כמו קו אמצעי הנחשב למשולש, משום שבכולו, שכולל בתוכו בית קווים, הם יחד תתווה. יש לנו י' ג' חוליות שבציצית, ומשולש אחד רצועה של יד, שהיה לאצבע אמצעית, ומשולש שבקשר התפילין. יחד הם תתווה משולשים. עוד שם. עוד שין, 13 חולין עיד בהון 9 ו-30 קרחין, כחושבן טל, ו-13 חולין כחושבן אחד, סלקין בן ואיו, והי איו בן יוד קי, עמודה דמצאיתה. י' ג' חוליות משולשות, יש בהם למד ת' כריכות, 3 כפול 13, זה למד ת' 39, כחשבון טל. ואם עצם ג' י' ואם עצם י' ג' חוליות
שם כחשבון אחד. אחד זה גימטריה י' ג'. א' ועוד ח' ועוד ד'. שו י' ג' הם עולים בן. 52. י' ג' ועוד ל' ת'. וזהו רמז על בן י' ק'. שהוא קו אמצעי, שהוא זעיר אנפין, וזה החיבור של כל הקשרים. למה דווקא ככה מחברים? הוא עושה י' ג' כפול חוליות, כפול שלוש, אחר כך מוסיף את עצם החוליות, ואז יוצא הכל בן. והוא אומר, וזה רומז על בן י' ק'. ובן הרי אנחנו יודעים שזה י' ק' ו' במילוי אין, שזה נקבה. אבל פה הוא אומר שזה מלשון בן, שהוא קו אמצעי שהוא זעיר אנפין. גם לא כל כך ברור. עוד שין א'. עוד שין א', וכל קשר בדיוק. אוקיי, תמשיך. עוד שין א', כל קשר בדיוקנה דקף ימינה, כל חוליה בדיוקנה דאצבע, דאית בי תלת פירקין, לקבל תלת קריחות, ואחי בכל אצבע דתלת פירקין, לבר מגודל דהי הוא שיעור בין קשר לקשר דציצית. כמלוא גודל היא מידה דחותמה ומידה דעין ימינה ושמאלה, והיא מידה בין עין לעין ומידה דאוזן ימינה ושמאלה, ומידה דכל שפה ושפה ומידה דלשנה, מידה אחת לכל היראות. כל קשר הוא בצורת כף ימין. כל חוליה היא בצורה של אצבע. שיש בה ג' פרקים, באצבע יש ג' פרקים, למעלה, למטה ולמעלה, חוץ מהגודל שיש בו ב' פרקים. שהוא השיעור בין קשר לקשר שבציצית, שצריך להיות רווח כמלוא הגודל, היא המידה של החותם, והמידה של עין ימין ושמאל, והמידה שבין עין לעין, והמידה של האוזן ימין ושמאל, והמידה של כל שפה ושפה, והמידה של הלשון, מידה אחת לכל היריות, מפרש בעל הסולם. אחר שקו האמצעי ייחד בית הקווים ימין ושמאל זה בזה, והחוכמה שבשמאל נכללה בחסדים שבימין, והחסדים שבימין נכללו בחוכמה שבשמאל, נבחנים בקו אמצעי עצמו ג' קווים. בית קווים ימין ושמאל שירש אותם מחמת שגרם להערתם, ופעולת ייחודם זה בזה, שהוא צורת קו אמצעי. כך הוא זוכה לג' קווים. אומנם, במקום שלא יוכל לגלות פעולת ייחודם זה בזה, כגון בראש, שהוא מחמת שהגר דחוכמה נתמעטו על ידי קו אמצעי, ואין פעולת איחוד בית הקווים ניכרת שם כלל. למה? כי יש שם גרדי חוכמה, ואסור לקבל גרדי חוכמה. אז מכיוון שאסור לקבל גרדי חוכמה, אז יש שם רק בית קווים, כי מראים על ידי זה שאין איחוד. שבגדי חוכמה אומר שהם גוף ולא ראש, שהם בגוף ולא בראש, נמצא. שבראש אין לקו אמצעי אלא בית קווים שירש אותם מהעליון. אבל פעולתו עצמו, שהיא קו אמצעי, חסרה שם. ואינו כולל אלא רק בית קווים. ועל כן יש בית בחינות באצבעות. א', בחינת אצבע הגודל, שאין בה
רק בית פרקים, שהוא כנגד קו האמצעי שבראש, שאין בו אלא בית קווים. ובית, שער האצבעות, שיש בהם ג' פרקים, שהם כנגד קו האמצעי שבגוף, שבגוף יש ג' קווים. רוצה לומר, שיש ראש ויש גוף. הראש הוא כנגד בית קווים. ולא ראש מבחינת המיקום, אלא ראש מצד גר. גר נקרא שלמות, ג' ראשונות. האור של גר לא יכול להתקבל, אלא רק האור של וק. גם בראש מקבלים את האור של וק בג' קווים, אבל זה לא אור ששייך, אם אפשר לומר, אורגנית לראש. הוא שייך לגוף וק, לראש שייך גר, והגר הזה אין לו ג' קווים. עד גמר תיקון. בגמר תיקון אפשר היה לקבל את כל הגר בראש. כרגע מקבלים בצמצום בית רק את אבק. לכן, הוא נחשב ביחס לאור שצריך להיות לו, הוא נחשב לבית קווים. שלא נחשוב חז ושלום ממה שכתוב כאן, שבראש יש רק בית קווים. בראש יש ג' קווים. חוכמה בינה ודעת. רק מצד הגר, שאמור להיות בראש, יש בית קווים. אבל לא מצד דבק. יש לו ג' קווים דבק, אבל זה לא שייך לו. וזה אמור. כל קשר, בדיוק נדה קו, ימינה. דיין שיש בו רק חסדים, שהם ימין. זה בקשרים. כל חוליה, בדיוק נדה, דה אצבע, דהית בית לת פרקין. דהיינו שמהירה גם החוכמה, ונקראת פעולת קו האמצעי, ויש בו ג' קווים שעושות ג' פרקין, וג' קריחות. ואחי, וכך, בכל אצבע, ג' פרקין, לבר מגודל. בכל אצבע יש ג' פרקים, חוץ להבדיל מן האגודל. כי באגודל, אין בו אלא בית פרקים, שמורה שפעולתו עצמו אינו ניכרת במקום הזה. למה? דיור שהוא בין קשר לקשר דציצית כמלוא גודל. כי כמו שיש קשר דציצית, הוא בדיוק נדיקף ימינה. כך בין קשר לקשר הוא בדיוק נדיקף ימינה. ואין פעולת קו אמצעי ניכרת שם. ועל כן מדידתו הוא באגודל, שאין בו אלא פרקין. וזה מבאר את השאלה שבאות ראש צד עיוור ואומר שמידת אגודל נוהגת בכל ספירות דראש. משום שאין פעולת קו אמצעי ניכרת בהם. ולכן היא נחשבת, האגו של האדם, שהוא עדיין לא יכול לפעול את האגו הזה שלו. וזה שכתוב, היא מידה דחותמה. וכולי, דהיינו, של הספירות, שהן עיניים ואוזן וחותם פה ולשון, שזה סוד מידה אחת לכל היריות. כי מידה אחת מורה על מידת קו ימין שעושות חסדים. שמידה זו נגיד בכל הספירות של ראש. למה? כי במקום שאי אפשר לעשות קו אמצעי, אז נוהגים בימין, דהיינו, בחסדים מחוסים. כמו שראינו, ראש דגלגל תדאריך, ששם אי אפשר לפעול את הגר, וקיבל תיקון מעתיק, מחסד דעתיק, שיהיה בבחינת איזקא דחיא, אזוק ולא מקבל חוכמה, ונוהג בחסדים. ודע שבהידרא רבה פירש רבי שמעון באופן אחר.
כי מחלק בין בחינת אבא ואמא שבראש וניסות שבראש. הוא אומר שרק מבחינת אבא ואמא שבראש יש בקו אמצעי, רק בית קווים. אבל מבחינת ניסות שבראש יש בקו אמצעי ג' קווים. וכן בער ברוב המקומות. ואולי יש לפרש זה, שאין מדובר ביחס בין אבא ואמא לייסות, אלא דווקא בין גלגלת לאבא ואמא וייסות. שבגלגלת הוא ימין, שהיה צריך להיות בבחינת גר. ומדבר על ג' בחינות בראש. שיש שמה את בחינת מ' דצלם ולא מ' דצלם. שבמ' דצלם נוהג רק בית קווים, כי הוא לא יכול לקבל בבחינת גר, ונוהג בבחינת חסדים מחוסים. ואולי זה הכוונה שם. עוד שין בית. עוד שין בית. אמר שיעור דגופה לארבע סטרין ואילה וטטה. והיא נונשית עמות בכל עמה ועמה שלושה פרקין. חי פרקין בשית עמין, והיא נון רזה דחי, נעינוין דלולב. לשית סטרין, תלת נעינוין לכל סטרה. ועליהו יתאמר, זאת קומתך דמתה לתמר. ודע שיעור קומה מקווה ישראל בשכינתה. היא הוא חי ארבעה זמנין, דעינון ארבעה סלקין שבעים ושניים. אמה היא שיעור של הגוף לארבע צדדים ומעלה ומטה, שהם שש אמות, מעלה, מטה, ימין, שמאל, קדימה ואחורה, שש, שישה צדדים כמו בקוביה, כל צד אמה, שישה אמות ובכל אמה ואמה, ג' פרקים, זה היה מבחינת ג' קווים, ויש חי פרקים בכל אחת משש האמות, וחי כפול שש, זה יוצא 72. והם סוד שבכל צד יש חי נענועים שבלולב, שאנחנו מנענעים אותו, את הלולב, לשש צדדים. מעלה, ימינה, שמאלה, מטה, קדימה ואחורה. ועליהם נאמר, זאת קומתך דמתה לתמר, שתמר עולה בעין שנים. דהיינו שמוציאה פירות, התמר אחרי עין שנים. שהוא סוד, זין ספירות התחתונות שבגוף, ששם מתגלה חוכמה, שהוא סוד הקומה, ולא בראש כנן. ועל כן נדמה הקומה שהוא סוד גר אל התמר. וזהו שהוא קומה שהוא רק בגוף, שמקווה ישראל הוא, שהוא זירמפין, משפיע אל השכינה. כי מקווה הוא אותיות קומה. כלומר, שקומה זו דגוף משפיע זירמפין אל המלכות. ואנו מנענעים הלולב דלת פעמים באמירת הלל, שהם דלת פעמים חי. שזה 72. ואלו ארבע פעמים עולים עין בית. שהשם עין בית הוא שורש ג' הקווים, שהוא סוד הכתוב וישא ויבוא וית, שכפי שאמרנו קודם, אותם פסוקים בשלח שמתחילים, אחד מהם מתחיל ויישא, שני ויבוא והשלישי וית, שהם סמוכים זה לזה, וכל אחד מהם מכיל 72 אותיות, שבצירוף של כל אות מכל שם, מכל פסוק, יוצא לנו 72 שמות. כמובן שאת זה, את עין בית שמות, צריך ללמוד כסדר על פי הזוהר. יש כאלה שהם שייכים לקו ימין, שהולכים ישר, יש כאלה שהולכים למפרע. יש כאלה שהם בקו אמצעי שגם הולכים ישר.
עוד שין גימל. עוד שין גימל. ורזה דחייבן, קומדי להון וגביהם, וגובה להם, ועירה להם, וגבותם וגומר. וגביהם ארבעה חייבן דמרכבת התאה, וגובה להם דלת חייבן דמרכבתה מציאתה. וגבותם ארבעה חייבן דמרכבתה תליטאה, וכולו הוא י' ב' ואינן מלאות עיניים, סביב לארבעתן י' ק' ו' ק', י' ק' ו' ק', י' ק' ו' ק'. וזאת החיות, הקומה שלה, סוד הכתוב, וגביהם וגובה להם, ועירה להם, וגבותם וגומר. מפרש. וגביהם, הם ארבע חיות של מרכבה התחתונה, שהם ממלכות. וגובה להם, דיינו דלת חיות שבמרכבה האמצעית, שהוא סוד, זעיר אנפין. וגבותם, הם ארבע חיות דמרכבה השלישית מבינה. וכולם יחד הם י' ב'. ודלת חיות של מרכבה הג' הם מלאות העיניים סביב לארבעתם. דיין מסביב ארבע חיות של המרכבה הג' העליונה, והוא סוד הוויה, הוויה, הוויה. כלומר, שסוד ג' הוויות, שאנחנו אומרים, השם מלך, השם מלאך, השם הכוונה י' ק' ו' ק', כן? הוויה מלך, הוויה מלאך, הוויה ימלוך לעולם ועד, שבהם י' ב' אותיות. שלוש פעמים הוויה. הוויה מלך הוא בסגול, סוד מרכבה האמצעית. הוויה מלך הוא מפתח, סוד מרכבה הגימל העליונה. הוויה ימלוך הוא סוד המרכבה התחתונה. אמר, זה לא כל כך מוסבר לנו, אבל בעזרת השם, בשיעור השקפה, נראה פה קצת יותר דברים. שאלות חזרה. כן. אז שאלה ראשונה, מדוע שיעור אורך הציצית הוא י"ב אצבעות בגודל? שאלה שנייה, למה מצוות תחלת שליש גדיל ושני שליש ענף? שאלה שלישית, מדוע כל חוליה צריכה להיות משולשת? שאלה הבאה, על מה מצביע י' ג' חוליות שבציצית? שאלה הבאה, מדוע באגודל
ישנם רק בית חוליות, בשונה מהאצבעות האחרות שיש בהם ג' פרקים. שאלה הבאה, מדוע מודדים בבחינת ראש באגודל ובבחינת גוף באמה? עד כאן היום, תודה רבה.